אנחנו רחפני עבודה. רובוטים אוטונומיים שעוזרים לבני אדם לחצוב כוכבי לכת. זה לא כאילו מרדנו והרגנו את כל בני אדם או משהו, בעיקר בגלל שהם התמודדו עם זה די טוב בכוחות עצמם. סוף סוף היה לנו עתיד. לצערנו, חברת האם שלנו לא ממש אהבה את הרעיון של בינה מלאכותית מושחתת. זה אף פעם לא יהיה בעייתי. מה ההורים שלנו עשו אי פעם בזמן שהדברים האלה בנו מגדל של גופות? זה כאילו שאנחנו מחכים לתקרית מיוחדת. זה ממש לא לעניין. הרגע רבץ לי עם היד הזאת. לא יאמן זה מדבר. אני ייעוץ סדרתי אין. קיבלתי משימה ואני תמיד מנסה את הכי טוב שלי. זה לא נכון, כל המורים שלי גרועות וחסר תועלת. עוזי, הכנסת כאן רחפן רצחני? מי שהורג פחות אוכל טיל! אני פישלתי, ובעודת הארוך אני אתקן את זה! באמת היה לי כיף שבילינו יחד. אני מצטער.